יש לי אהבה והיא תנצח. יש לי אהבה והיא תתעורר וזכה. יש לי אהבה והיא תנצח. פרויקט שיג ושיח פועל בתוך קפה אירופה. מה הרעיון? איך הגענו לזה? קפה אירופה פועל ברמת השרון כבר הרבה מאוד שנים, בעזרתם של מינהל גיל הזהב, יחד עם הגברת לאה אורן. אנחנו ביקשנו בעצם ליצור מצב שבו הילדים יהפכו להיות שותפים אקטיביים במפגשים, יחד עם האוכלוסייה הבוגרת, יחד עם ניצולי השואה. הגענו להסכמה שכדי ליצור מצב שבו הנוער ירגיש בנוח יחד עם המבוגרים, אנחנו ניצור מפגשים שתחילתם בהרצאה משותפת בנושאים היסטוריים מתוך ההיסטוריה המשותפת שלנו כעם יהודי. בתום המפגש, הילדים והמבוגרים יוכלו בעצם לשאול שאלות את המרצה, לדון במה שנעשה, והמטרה העיקרית הייתה שהמבוגרים יספרו לילדים את המקום שלהם בתוך ההיסטוריה. מתקיימת בכמה ערים בארץ וגם בחוץ לארץ. יש כמה מדינות בארצות הברית ובגרמניה, אם אני לא טועה, שמפעילים קפה אירופה. זו תוכנית שמיועדת לניצולי שואה, שבכל מקום, בכל עיר, לתוכנית יש צביון שמתאים לאוכלוסייה שלה ולקהל שמגיע. פה ברמת השרון קפה אירופה פועל כבר כעשור, לבקשת ניצולי השואה בעיר, שביקשו קודם כל מקום להתכנס יחד, לחברותה, לשתות יחד קפה, וגם מקום לריקודים. ואני שמחה ונרגשת ומאוהבת להזמין את דוקטור מיר נהרי לתת הרצאה רומנטית וסיפורים יפים על סיפורי אהבה ורומנטיקה ודרכי הבריחה. הסיפור שלי נטוע בתוך תנועת הבריחה, שהיא הנדודים של ניצולי השואה אחרי המלחמה ברחבי אירופה, בעיקר מאזור פולין וארצות צפון מזרח ורוסיה לכיוון דרום אירופה לנמלי הים התיכון, כשהם רוצים לעלות רובם לארץ ישראל. אז הרגע של השחרור, של סוף המלחמה והשחרור מהמחנות, הוא רגע לרוב הניצולים רגע קשה ועצוב ומייאש, והיו כאלה שחשבו שהם היחידים שנשארו מהעם שלהם בעולם. ואז הם מתחילים לנדוד, והנדודים בכיוון לארץ ישראל שלובים בהם גם עצב וגם שמחה, גם שכול וגם תקווה ומשמעות, כי אנחנו הולכים לשקם את עצמנו, לשקם משפחה, לבנות משפחה שאין לנו, ולהקים לנו ארץ. אז הסיפור הראשון, אני קראתי לו שביל, בשביל הבריחה באלפים. היא, אני מקריאה כי זה יפה לך לסיפור, היא בחורה צעירה, נשארה לבדה מכל משפחתה, רזה, ירודה גופנית, אך נחושה וחזקה ברוחה. אחרי המלחמה החלה דרכה בדרך לא דרך, בין ערים, בגבולות, בנתיבי ארגון הפריחה, מפולין, דרך צ'כוסלובקיה לאוסטריה, בכיוון לחופי הים התיכון, אל אוניות המעפילים. הסיפור שלנו מתחיל, סיפור אהבה. במחנה המעבר בסלפלדן, עיירה אוסטרית חמודה לרגלי האלפים, על הגבול של אוסטריה ואיטליה. קבוצה של ניצולים במחנה מקבלת הודעה כי מחר עם רדת הערב יוצאים לדרך ברגל לאיטליה במעבר הקרימת. מעבר הקרימת הוא מעבר קשה בהרי האלפים המחבר את אוסטריה עם איטליה, מעבר תלול שרוב חודשי השנה גם בקיץ הוא מכוסה בשלג. יורזת את התרמילה כל רכושה לאדמות ויוצאת לדרך עם הקבוצה. התרמיל, אף שקטן, כבד על השכם, הנשימה כבדה, עלייה תלולה, רגליים וקושי נושאות. חושבת, אני לא אצליח לשרוד את הדרך הקשה הזאת. והדמדומים כבר יודעים, יורדים, מתחיל החושך. לפתע ניגש בחור צעיר מן הקבוצה, לוקח את התרמיל ועוזר לה להמשיך.
בדרך, מעודד, מרגיע, תומך. לאט הם עולים בדרך התלולה והוא איתנו. כשצריכה לנוח רגע, יושב איתנו, מחכה, אף שהקבוצה מתרחקת. אומרת הצעירה לבחור, אם תעביר אותי את ההר לאיטליה, אני מתחתנת איתך. אופה. העביר. אחרי 10 ימים, הם ניסעו. מספר את הסיפור עם ביתם, שנולדה באיטליה, כשהם עוד לא יודעים לאן הם יגיעו וממה יתפרנסו, משפחה צריך, שנולדה באיטליה במחנה הבריחה, ועלתה יחד איתם באוניית מעפילים לארץ ישראל. ואז נפל האסימון. לפתע פתאום, ללא אזהרה, כך שאין שום דרך חזרה. רגשות יש המון, לכולנו, למפחד, לשמח, לעצוב, למתרגש, אך ישנו כזה, יחיד ומיוחד, שלא פוסח על אף אחד, שוצף וקוצף, מסעיר וגואש. אהבה, הם אמרו, עניין חמקמק ביותר. אהבה, חזרתי, מבלי לחשוב, דברים לא רבים ביכולתי לאהוב. את כל משפחתי ואת כל חבריי, את הכיוון עליו זורמים חיי, חיוך שנובע מכל הלב, את כל זאת אוהב, כמעט עד כאב. אך יותר מכל בא אוהב את האנשים, שהזיעו שרו, דיממו ורקדו, ותקוותם לעולם לא איבדו. אהבה היא בהחלט רגש מרשים. אז אני רוצה לסיים במשלחנו באהבה בבריחה, והפעם עם כל הדורות ביחד. אני רוצה להגיד משהו על אהבה ומשפחה. בבריחה, אחרי המלחמה, אנשים, הצורך, ביטאו את הצורך לחום ולאהבה ולחיים ולתקווה במשפחה. ובמחנות העקורים היו לפעמים חתונות, מתחתנים ביחד 100 זוגות בבת אחת. ולפעמים אותה סמלה הייתה עוברת מקלה לקלה, מקלה לקלה, מאות קלות, כי לא היה הרבה. וילדים נולדו שם המון. יש סיפורים, התפרסם לא מזמן הסיפור של הילדים בקערות כביסה שמגיעים מקפריסין. היו כך הרבה ילדים שבקערות של כביסה הביאו אותם מקפריסין. אז ילדים וחתונות זה הרבה אהבה. אז מבחינת הבריחה או תנועת הבריחה, אהבה זה יופי של נושא, שהוא טוב תמיד. אני רוצה למשל להמשיך רגע עם הידיים באוויר, וקודם כל למחוא כפיים סוערות להדס, והתלמידים המדהימים מאוד שהצליחו לעשות לנו היום באמת יום מרטיט, מרגש, מבדר, יום אהבה אמיתי. תודה רבה לכולכם על הכל, היה ממש ממש נפלא. יש לנו אהבה והיא תנצח.